מירב ברגר וביתה אגם השבה מהשבי בעזה. הן פורצות דרך במצוות הטהרה והכשרות. מירב זכתה להפיץ טהרה במיזם אגם תמורת אגם. אגם חיזקה את עם ישראל וקידשה שם שמיים בשמירת כשרות בשבי. אחרי שאירחנו את מירב בכנס אשתקד, אנו זוכות לסגור מעגל של אור ותודה. כאן בכנס תפרוצי, המציין יובל למבצעי טהרה וכשרות. בהתרגשות רבה, נזמין את מירב לעלות לבמה. השתתפותך היא עבורנו זכות וכבוד. תודה, תודה. תודה. וואו. תודה. אז נשות חב"ד היקרות, בשנה שעברה בכנס מאירות התפללנו יחד לשובה של אגם ושלחנו לה אור, הרבה אור. שלחתם לה אור גדול מאוד כמו השם של אגם, וטוב להודות להשם. כמה טוב לחזור לכאן, והפעם להודות על הניסים, על הניסים הגדולים. זה סגירת מעגל של תודה, וסגירת מעגל של לחזור ככה הפעם בטוב, סגירת מעגל של כוח נשי יהודי סביב 3 מצוות האישה. בשנה שעברה הכנס ציין יובל שנים למצווה נרות שבת, למבצע נרות שבת. והשנה הכנס מציין יובל למבצע טהרת המשפחה וכשרות. 3 מצוות נשים, מצוות החן. מצוות הפרשת חלה שניתנה לאישה מבטאת את האחריות הנשית על כשרות המזון בבית. ובזמן שאני ערכתי אין ספור הפרשות חלה לזכותה של אגם, אגם התאמצה ושמרה כשרות גם בתנאי השבי. אני רוצה להוסיף ולהגיד, גם הפרשות חלה, גם השמירת כשרות של אגם בשבי, אבל גם טהרת המשפחה, מצווה שמאוד קרובה ללב שלי. כשאגם הייתה בשבי באמת יצאתי במיזם של אגם, למען אגם, וביקשתי מאותם נשים שלא שומרות על טהרת המשפחה, שיוסיפו קדושה למשפחה, שילכו לטבול במקווה ויישאו תפילה לשובה של אגם ולגאולת כל החטופים. אז אני בטוחה שהפעולות והזכויות הרבות נאספו עד שהכריעו את הכף לשחרורה של אגם. ואני מבקשת מכל אחת ואחת להמשיך לפעול ולהאיר, במיוחד בהפצה וחיזוק מצוות הנשים. נשות חב"ד, העולם מחכה לאור שלכן. נערוך עכשיו הפרשת חלה מתוך שמחה והודיה גדולה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה. הרי זו חלה, יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך.
אלו הם רגעים של עת רצון גדול, ובמעמד כל כך הרבה נשים, הכוח מתעצם. בואו נודה יחד על הניסים הגדולים מעל הטבע, ונתפלל מעומק הלב לשובם של השבויים, שאנחנו עדיין מצפים ומחכים להם, שישובו אלינו בריאים, ברוחם, גופם ונפשם, במהרה. אני אוסיף את זה בנימה אישית, זה לא כתוב לי. יש כוח לתפילה שלכם. אתן, כל אחת שיושבת פה ונשאה תפילה ועשתה מעשה טוב, חסד, מצווה, היא השיבה לי את הגן הביתה. אתן השבתם את הגן הביתה, תמשיכו לפעול, להעיר, להתפלל, לעשות טוב בעולם הזה, ושיהיה לזכותם ולהשבתם של אחינו וילדינו שעדיין שרויים בצרה ובשביה. תודה.